אנחנו נתחבר ל-MRTX. MRTX גם כן בשורט. בואו נראה מה אנחנו עושים איתה. MRTX ממשיכה לרדת. אפשר לקחת את MRTX מתחת לפטיש הזה. אפשר לקחת אותה להמשך של שורט. אבל אנחנו נרצה לקחת את הסיבוב. או הנה אולי עכשיו. אולי עכשיו כניסה ל-MRTX. סל. MRTX. הנה, תראו את הירידה ב-MRTX. תראו את הירידה ב-MRTX. אוקיי, אז MRTX נכנסה. יורדת יפה. ריברסל יפה ב-MRTX. כרגע לא רואה תזוזה. אבל ירידה מתחת ל-30 ב-MRTX זה הוביל למהלך מאוד מאוד יפה. 160, 200. שימו לב לקפיצות, איזה ספרד מטורף יש פה. MRTX אני $75 בכסף, 80, $100, סיימתי גם פה עם $80, גם כן אפשר להתמקד עליה בהמשך היום, אם היא תעלה לגבוהים פה אפשר לקחת אותה בגבוהים, אם היא תרד מתחת הנמוך אפשר לקחת אותה בנמוך, אז אני מסכם את היום MRTX $80,